פרק יוד אלף. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור עליהם, דברו אל בני ישראל לאמור, זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ, כל מפרסת פרסה ושוסעת שסע פרסות, מעלה גרה בבהמה אותה תאכלו, אך את זה לא תאכלו, ממעלה הגרה וממפריסי הפרסה את הגמל, כי מעלה גרה הוא ופרסה איננו מפריס תמהו לכם. ואת השפן, כי מעלה גרה הוא ופרסה לא יפריס תמהו לכם. ואת הארנבת, כי מעלת גרה היא ופרסה לא הפריסה תמאה היא לכם. ואת החזיר, כי מפריס פרסה הוא ושוסע שסע פרסה, והוא גרה לא ייגר תמהו לכם. מבשרם לא תאכלו ובנבלתם לא תגעו, תמאים הם לכם. את זה תאכלו, מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת במים בימים ובנחלים, אותם תאכלו. וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת בימים ובנחלים, מכל שרץ המים, מכל נפש החיה אשר במים, שקץ הם לכם. ושקץ יהיו לכם, מבשרם לא תאכלו, ואת נבלתם תשקצו. כל אשר אין לו סנפיר וקסקסת במים, שקצו לכם. ואת אלה תשקצו מן העוף, לא יאכלו שקץ הם. את הנשר, ואת הפרס, ואת האוזנידיה, ואת הדאה, ואת האיה למינה, את כל עורב למינו, ואת בת היענה, ואת התחמס, ואת השחף, ואת הנץ למיניהו, ואת הכוס, ואת השלח, ואת הינשוף, ואת התנשמת, ואת הקעת, ואת הרחם, ואת החסידה, הענפה למינה, ואת הדוכיפת, ואת העטלף, כל שרץ העוף, ההולך על ארבע, שקץ הוא לכם. אך את זה תאכלו, מכל שרץ העוף, ההולך על ארבע, אשר לא חרעיים ממעל לרגליו, לנטר בהן על הארץ. את אלה מהם תאכלו, את הארבה למינו, ואת הסולעם למינהו, ואת החרגול למינהו, ואת החגב למינהו. וכל שרץ העוף אשר לו ארבע רגליים, שקץ הוא לכם. ולאלה תתמאו, כל הנוגע בנבלתם יתמע עד הערב, וכל הנושא מן נבלתם יכבס בגדיו ותמא עד הערב. לכל הבהמה אשר היא מפרסת פרסה, ושסע איננה שוסעת, וגרה איננה מעלה, תמאים הם לכם, כל הנוגע בהם יתמא. וכל הולך על כפיו, בכל החיה ההולכת על ארבע, תמאים הם לכם, כל הנוגע בנבלתם יתמא עד הערב. והנושא את נבלתם יכבס בגדיו ותמא עד הערב, תמאים המה לכם. וזה לכם התמא, בשרץ השורץ על הארץ, החולת והעכבר והצב למיניהו, והענקה והכוח והלטאה, והחומת והתנשמת. אלה התמאים לכם בכל השרץ, כל הנוגע בהם במותם יתמא עד הערב. וכל אשר ייפול עליו מהם במותם יתמא מכל כלי עץ או בגד או עור או שק, כל כלי אשר יעשה מלאכה בהם במים יובא ותמא עד הערב ותהר. וכל כלי חרס אשר ייפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יתמא ואותו תשבורו. מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבוא עליו מים יתמא, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יתמא, וכל אשר ייפול מן נבלתם עליו יתמא. תנור וחיריים יוטץ, תמאים הם ותמאים יהיו לכם. אך מעיין ובור מקווה מים יהיה טהור, ונוגע בנבלתם יתמא. וכי ייפול מן נבלתם על כל זרע זרוע אשר יזרע טהור הוא. וכי יותן מים על זרע ונפל מן נבלתם עליו, תמהו לכם. וכי ימות מן הבהמה אשר היא לכם לאוכלה, הנוגע בנבלתה יתמע עד הערב.
והאוכל מן נבלתה יכבש בגדיו וטמא עד הערב, והנושא את נבלתה יכבש בגדיו וטמא עד הערב. וכל השרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא ולא יאכל. כל הולך על גחון, וכל הולך על ארבע, על עד כל מרבה רגליים, לכל השרץ השורץ על הארץ, לא תאכלום, כי שקץ הם. אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ, ולא תטמאו בהם ונטמאתם בם, כי אני אדוני אלוהיכם והתקדשתם, והייתם קדושים, כי קדוש אני. ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומס על הארץ, כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, והייתם קדושים, כי קדוש אני. זאת תורת הבהמה והעוף לכל נפש החיה הרומסת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ. להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל.